קהל נכבד, קבלו בבקשה את סיגל קלמנסון קושניר, סמנכלית שיווק ותכנון אסטרטגי. וואו, איזה התרגשות. בוקר טוב. ברוכים הבאים לאירוע דיסקאברי, ותודה שבאתם לגלות. כל אחד ואחת ממכם שנמצאים כאן היום, אנשים המובילים את העולם הטכנולוגי בישראל, ובעיקר אוהבים טכנולוגיה, הוזמן לכאן כדי לחוות יחד איתנו חוויה חד פעמית באירוע הטכנולוגי הגדול ביותר שנעשה אי פעם בישראל. אנחנו המדינה הראשונה, בעולם מחוץ לארצות הברית שמנכ"ל מייקרוסופט העולמית בחר להגיע להשיק את הטכנולוגיה החדשה ואת מגוון הפתרונות והמוצרים שנחשוף בפניכם כאן היום. יש לכם את ההזדמנות להיות הראשונים לראות, לשמוע, לגעת ולהתנסות בטכנולוגיה שתיגע במאות מיליוני אנשים, תשפיע עליהם ותרחיב את תפיסת העולם שלהם. השם של האירוע הוא דיסקאברי, ואני מזמינה אתכם למסע של גילוי. אבל לפני הכל, אני רוצה לפתוח בסיפור קצר על גילוי ועל מה יכול לקרות כשנפתחים לעולמות חדשים. השנה 1905. שניים מהאנשים הכי חשובים של המאה ה-20 עומדים בפני פריצות הדרך שהפכו אותם לאייקונים. אלברט איינשטיין, אבי המדע המודרני, ופבלו פיקאסו, אבי האומנות המודרנית. למרות שכל אחד מהם עסק באסכולה שונה, ולמרות ששני הענקים הללו מעולם לא נפגשו, הם למעשה עסקו באותו מסע של גילוי, רק מזווית אחרת. איינשטיין ופיקאסו, כל אחד בדרכו שלו, הצליח לגלות דרך לייצג מציאות מורכבת, רב-מימדית, שכללה את המרחב והזמן בצורה פשוטה, הרמונית ופרקטית. פיקאסו הביא לעולם את הקוביזם, דרך חדשה לייצג מציאות. בציור הראשון שלו, שמסמל את תחילת הקוביזם, העלמות מאביניון, הצליח פיקאסו לייצג על קנבס אחד, חד-מימדי, תוך שימוש בקווים פשוטים, נקודות מבט שונות, ארבעה מימדים של זמן ומרחב. ואיינשטיין, עם תורת היחסות, גילה דרך לייצג מציאות מורכבת, עולם רב-מימדי של זמן ומרחב, באמצעות נוסחה פשוטה, E שווה MC בריבוע, נוסחה ששינתה את תפיסת העולם בכל הנוגע למושגי היסוד של הפיזיקה, זמן, מרחב, מסה ואנרגיה. ומעניין יותר מכל, זה שאיינשטיין ופיקאסו השפיעו וקיבלו השראה אחד מהשני שהרחיבה את עולמם. זה מדהים כי אין גבול לאפשרויות החדשות שנפתחות בפנינו כשאנו מגלים עולמות חדשים. אז מה הקשר של כל זה לעולם של היום? היום, יותר מתמיד, אנו חיים בעולם רב-מימדי, מורכב. עולם שבו אנו נדרשים להיות בו זמנית במספר מרחבים. העבודה, החברים, המשפחה, התחביבים. עולם שבו היינו רוצים שהטכנולוגיה תעזור לנו לעבור בין המרחבים הללו בצורה קלה יותר, פשוטה יותר ואנושית יותר. בדומה לפיקאסו שהיה צריך לייצג על קנבס אחד מרחבים שונים, כך גם אצלנו. לכל אחד מאיתנו יש את קנבס החיים שלו שצריך לייצג את כל הממדים הללו לעתים בו זמנית. אצלי לדוגמה, ביום נתון אחד אני צריכה לבצע 1001 משימות שקשורות לעבודה, למשפחה, לבית,
לעבור על עשרות או מאות מיילים שמגיעים אליי ביום. לזכור לקחת את הבת שלי לבלט בזמן. לבצע משימות שקשורות לשיפוץ של הבית, תשלומים שוטפים, וזאת רק ההתחלה. וזה עוד לפני שדיברנו על חברויות, תחביבים. הצורך לחיות במספר ממדים בו זמנית אינו חדש, אך הוא מועצם בימים אלו. ומכאן הצורך בטכנולוגיה שתחבר את הכל יחדיו. אנו משיקים עבורכם היום מגוון רחב של טכנולוגיות פורצות דרך, אבל יותר מכך, אנו משיקים תפיסת עולם הסוברת שהטכנולוגיה נועדה לשרת את האדם, ללוות אותו ולאפשר לו להגשים את עצמו בכל תחומי החיים. תפיסת עולם המתבססת על מולטי סקרינס אין דה קלאוד, ושמטרתה ליצור לכל אחד מאיתנו חוויית משתמש אחת, רצופה ואחידה, לכלל הדיווייסס שמלווים אותם. זהו עולם ללא גבולות. זהו עולם של הזדמנויות חדשות בעבודה, בעסקים, בחיים האישיים, בכל מקום ומכל מקום. זהו עולם נייד יותר, אישי יותר, חווייתי יותר. זהו עולם חדש. אז מי ומה הולך להיות כאן היום? אתם הולכים לקבל טעימה מדיווייסס חדשים ומפתיעים. אתם הולכים לראות ולשמוע אנשים מרתקים מהארץ ומהעולם. וכמובן, סטיב בלמר יהיה כאן. אתם הולכים להיחשף ראשונים להשקות החשובות יותר של מייקרוסופט ושל השותפים שלנו. אני מבטיחה לכם חוויה מרתקת ומסירה ומשוכנעת שכשתצאו מכאן בסוף היום, תבינו איך ניתן לחבר טוב יותר את כל חלקי הפאזל של החיים שלכם לתמונה אחת צבעונית ומרהיבה. אתם מוזמנים להתחיל לגלות.